Hello, everyone. This week we've celebrated in Israel the holiday of the tree, the celebration of the tree. And in the Kabbalistic model, we have the tree of life. In my previous lessons here on YouTube, you'll be able to hear it all in English. Now we're going to Hebrew. Model Etz HaChaim של הקבלה. עץ החיים היא מערכת מורכבת שמקורה במפה הקבלית של 10 ספרות ו-22 מסלולים, המקושרים למערכת הרוחנית שלנו במדיקל צ'יגונג. ברפואה העיר עובדית קיימת מערכת הצ'קרות, אילו במערכת האנרגיה הסינית הרפואית של הצ'יגונג קיימים שלושת הדנטיינים, ערוצי המרידיאנים ושערי האנרגיה, אנרג'י גייטס. מכירים אותם? ששת שערי אנרגיה, שתיים בידיים, שתיים בכפות הרגליים, מרכז כף הרגל, בבלינג וויל, המעיין המבעבע, בכתר ובפריניום. ששת השערים והמרידיאנים, ערוצי המרידיאנים, תעלות האנרגיה בגוף, לא קיימות ברפואה המערבית, אבל קיימות ברפואה הסינית. ברפואה המערבית זה שילוב של כמה מערכות ביחד, מערכת הקרדיו-וסקולה, זרימת הדם, קודם כל, צ'י פלו and blood flow has a lot to do together, ומערכת העצבים, והשילוב של שתי אלה ביחד, יוצר זרם, זרימה, flow, מאוד נעימה. בצ'יקונג הרפואי המטפל ייגש לידע הפנימי המאוחסן בתחומי הווג'י. טוב, פה נכנסים לעניין על איך מרפאים עם 10 הספירות, אנחנו היום רוצים רק לחוש אותם, להאיר אותם בגוף, הם 10 הספרות שהן מטאפורות שמתארות את הדרך שבה אור האינסוף בוקע דרך היווצרות גוף האדם כחלק מהבריאה כולה. כן, כן, זה בספר שלי האחרון שפרסמתי בעברית, להאיר את המאסטר שבך. אתם יכולים לרכוש אותו גם אונליין דרך אתר האינטרנט שלנו, lifeinmotion.co.il, וגם את הגרסה הדיגיטלית, ה-PDF, אני שולח לכם את זה באימייל, את הספר עם הקדשה. anyway, זה הכל שם באתר Life in Motion. אבל כך כתוב בספר. כל אחד ממרכזי האנרגיה נראה כמו השתקפות של תכונות שונות בעולם שבו אנו חיים, המחברות את גופנו, את מוחנו ואת הנשמה שלנו לאנרגיה אלוהית ולמקור אינסופי של אור. אני משאיר לכם את העניין הסקפטי, אם אתם בוחרים להיות, אבל אני לוקח מזה השראה להפעיל את הדמיון. היי אורנה, היי צ'אלי, אנחנו מתחילים. להפעיל את הדמיון כדי שיפעיל בגוף מערכות נוספות שתעבודנה ביחד. The synchronicity of all systems. ראית את משהו פה לא הסתדר לי. לא עשיתי mute all, I haven't done mute all. One second. mute all עוזר לזה שלא תקפוץ התמונה שלכם, של מי שמדבר. אורנה, את יכולה לעשות השתקת. יופי. אורנה עדיין עם טלפון, עם מיקרופון פתוח, כעת כבר לא. יופי. אורנה, גם את המצלמה אפשר לסגור, בבקשה. שתישאר רק מצלמה אחת פתוחה. צ'רלי, אני רואה אותך, זה בסדר, זה נותן לי אינדיקציה. מתחילים.